של השכונה, אפשר להגיד שהיום הזה זה תקופה של לפני הספירה ותקופה של אחרי הספירה. אנחנו עומדים היום בפני מהלך היסטורי, לפני רגע באמת מכונן בתולדות השכונה. אנחנו הופכים כאן מעברה למשהו חדש, למשהו מהמם, למשהו מרשים. אירוע של התחדשות, אירוע של בנייה, אירוע של הצלת משפחות רבות שגרות בבניינים ישנים מאוד. היום עם כל הסכנה שיש, יקבלו דירה חדשה, דירה ששווה הרבה יותר, דירה עם ממ"ד, דירה עם מרפסת. אני יודעת כמה חיכיתם ליום הזה, אני יכולה להגיד שבאמת אתם נמצאים פה מבחינתי כאדריכלית גם בלוקיישן מטורף של גינה מהממת. מהיום הראשון התאהבתי בשכונה ובתושבים שרבים מהם הפכו לחבריי הטובים. לפני יותר מעשור עלה במוחי הרעיון לשפר את הדיור לדיירים בשכונות בפרט המשאב. ומאז אני חושב הוגה ופועל על מנת להפוך את החלום למציאות.